שלום, אני שרית נבו, ואני מודה מעומק הלב על הבחירה בי כזוכת פרס מנהיגות עברית השנה. ההכרה הזו מרגשת אותי, משום שהיא אישית ומשקפת את הדרך המקצועית שלי, וגם משום שהיא מבטאת את המסע המשותף שלנו, של קהילת מורי העברית, שמשקיעים יום-יום בעשייה משמעותית ויצירתית. העברית היא גשר חי ומחבר בין ישראל לתפוצות, בין תלמידים לזהותם היהודית, ובין הקהילה לשפה שמייחדת ומאחדת אותנו. היא העוגן שלנו, נותנת ביטחון, שייכות וזהות, ומחברת אותנו לשורשים. כשאני חושבת על משמעות הפרס, אני רואה את התלמידים שלנו צומחים, את הביטחון שהם רוכשים בעברית, ואת החיבור שנבנה בכיתה ומחוצה לה, בזכות צוותים מסורים, והעברית שסובבת אותם בחיי היום-יום. העברית היא מקצוע אקדמי ושפה חיה, נוכחת ומשמעותית בחיי התלמידים ובקהילה. מנהיגות בעברית בעיניי היא ההזדמנות להוביל, לפתח, להנחות וליצור בכל יום. היא מאפשרת לנו לבנות תרבות של שפה, לחבר את התלמידים לזהות, למשמעות ולקשר אנושי, ולהעמיק את החיבור שלהם לעברית, למורשת ולישראל. אני רוצה להודות לצוותי העברית הנהדרים בבית הספר. בזכות ההשקעה והמסירות שלכם, התלמידים שלנו מגיעים להישגים מרשימים. השנה 175 תלמידי חטיבה ותיכון השיגו את החותם הגלובלי לדו-לשוניות, מספר חסר תקדים בבית ספרנו. תודה גם להנהלת בית הספר על החזון, האמון והתמיכה, ולעברית במרכז על הליווי, הכלים וההשראה המקצועית. ולבסוף, תודה גדולה למשפחתי האהובה, לליאור, ליאן ואוריאן, ולמשפחה המורחבת שבבית. כולכם חלק בלתי נפרד מהשליחות שלי בעולם. תודה רבה על השותפות והאהבה.